מיד אחרי שקיבלה את הבשורה על ניצחונה הצפוי במרוץ לבית הנבחרים במישיגן, התייצבה רשידה טלייב, פלסטינית במוצאה, מול המצלמות עם אמה, ולא שכחה את הדגל. They're glued to the TV. My grandmother, my aunts, my uncles in Palestine are sitting by and watching their granddaughter. היא נולדה לפני 42 שנים למאגרים מהגדה, ובניגוד לרוב חבריה במפלגה הדמוקרטית, במהלך קמפיין הבחירות היא השמיעה קולות שבישראל ודאי לא אהבו לשמוע. And so when you get into Congress, will you vote against US military aid for Israel? Absolutely. No country, not one, should be able to get aid from us, the American people, who talk about justice and equality and stopping discrimination. بتأكد على هويتها الفلسطينية وإنها فلسطينيه عربيه مسلمه واكيد هذه رساله انها راح تخدم القضيه الفلسطينيه אבל לא רק טלייב עשתה היסטוריה. בבית הנבחרים הצטרכו להתרגל מעטה למראה לא מוכר, חברת קונגרס שחובשת חיג'אב. אילהן עומר, בת 37, שנבחרה מטעם מינסוטה, נולדה בסומליה והגיעה לארצות הברית במעמד של פליטה בסוף שנות ה-90. גם היא נחשבת למבקרת חריפה במיוחד של ישראל, והביעה בעבר תמיכה בתנועת BDS. I do believe that you never get to having peace without justice. כמו הנשיא טראמפ, גם עומר נוטה לעסוק בענייני הגירה, אבל הדעות שלה כמובן הפוכות לחלוטין. We will fight to abolish ICE. Keep families together, protect refugees, protect women's right to choose. ובכלל, נראה שהמדיניות של טראמפ וההצהרות שלו נגדם הובילו לא מעט מוסלמים לנסות את מזלם בבחירות האלה במטרה להביא שינוי. I think the result of the elections indicate a possibility of a change in American policy eventually. אבל לא רק מוסלמים צפויים לבקר את ישראל בין הדמוקרטים בבית הנבחרים. I also think that what people are starting to see, at least in the occupation of Palestine, is just an increasing crisis of humanitarian condition. בגיל 29, אלכסנדריה אוקזיו קורטז הפכה הלילה לאישה הצעירה ביותר שנבחרה אי פעם לקונגרס, וגם לה רזומה של התבטאויות בעייתיות נגד ישראל. במאי האחרון היא ביקרה את צהל על הרג הפלסטינים בהתפרויות הגדר בעזה וכתבה, זה טבח, הדמוקרטים לא יכולים להמשיך לשתוק על זה. עכשיו בירושלים ימתינו לראות אם המהפך הדמוקרטי בבית הנבחרים עלול לחולל שינוי גם בגישה האוהדת במיוחד של וושינגטון כלפי ישראל.